אורח הכבוד בכנס החזרה לפלסטין שהתקיים בלבנון לאחרונה הוא לא אחר מאשר המופתי של ירושלים, השייח מוחמד אחמד חוסיין. תחייתן אליכם פי הזה המולתקה, חייפו קדמתם לתקולו כלימתכם מן אג'ל פלסטין. לצידו נעם סגן מזכ"ל חיזבאללה, השייח נעים קאסם, ומאז הנשא דברים מנהיג חמאס אסמאעיל הנייה. השייח חוסיין קיבל אות הוקרה על פועלו מטעם מארגני הכנס. מופתי של ירושלים כתושב מזרח ירושלים חייב בכלל החובות של מדינת של תושבי מדינת ישראל וזכאי לכל הזכויות, הוא זכאי לביטוח לאומי וחייב במס הכנסה. מעשיו הם פליליים וחמורים ביותר וצריך להעמידו לדין על כך. פגישה עם סגן מזכ"ל חיזבאללה, ארגון טרור בינלאומי, שבו גם ארצות הברית, גם אירופה, גם אנחנו בישראל יודעים את גרורותיה ושלוחותיה של איראן, שהיא חיזבאללה, מהווה חצת קו אדום. זו לא הפעם הראשונה שהשייח חוסיין משתתף באירועי הסתה נגד ישראל. فيختبئ اليهودي وراء الحجر او الشجر فينادي الحجر او الشجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي ورائي تعال فقتل. ב-2012 היועץ המשפטי לממשלה דאז יהודה ויינשטיין פנה למשטרה בעקבות דברי הסתה שאמר במסגרת כנס לייסוד תנועת הפתח והוא נעצר לחקירה. מיד לאחר הפיגוע בהר הבית בו נרצחו השוטרים הייל סיטאוי וקמיל שנן, החליטו במשטרה לחקור את השייח חוסיין, שהיה בעברו אימם במסגד אל-אקצא, והגדיר מחבלים הכלואים בישראל כקדושים. נראה כי מדינת ישראל מפחדת להתעסק עם אנשי דת, ומעדיפה לספוג על עצמה את הנזק הרב שהם עושים בקרב האוכלוסייה בקריאה לרצוח ליהודים והסתה לפגיעה באזרחים ישראלים. אנחנו מצפים שגורמי המדיניות ירחיקו את המופתי של ירושלים מהעיר ובככה להעביר מסר גם לתושבים וגם לציבור. בפורום המשפטי למען ישראל קוראים כעת ליועץ המשפטי לחקור את השייח חוסיין בגין יציאה למדינת אויב וגילויי הזדהות עם ארגון טרור.